בשיח הפוליטי המתנהל במרחב הציבורי בישראל, אחריות הוא מושג עמום וחלקלק. כאשר הפילוסוף דוד מילר בחן את המושג אחריות, הוא חילק אותה לארבעה סוגים בסיסיים של אחריות, סיבתית, ערכית, מאפשרת תיקון וקהילתנית. במסגרת האחריות הסיבתית, המשתתפים בשיח החברתי רואים בדרך כלל את הפרטים כאחראים לתוצאות מעשיהם. כך למשל, סוכן שבק שמענה חשוד בעבירות ביטחון, אחראי באופן סיבתי לעינוי ולסבל הקורבן. אחריות ערכית היא סיפור אחר לגמרי. היא אחריותם של כל אלה שיכלו למנוע את המצב, למשל, למנוע את עינוי הקורבן. ברור שלסוכן השבק המענה אחריות סיבתית לסבל, אך גם לראש הממשלה, לראש השבק וליועץ המשפטי לממשלה אחריות ערכית מלאה. על אי מניעת הסבל. למעשה, כל אלה שלוקחים אחריות מלאה על שליחת סוכני שבק לחקירת חשודים בעבירות ביטחון, לא לוקחים אף קמצות של אחריות ערכית על כך. מילר בחן גם את האחריות המתקנת למצב הדורש תיקון. הבעיה המרכזית ביתור אחריות היא שהחיפוש המקובל ממוקד בעבר. השאלה שנשאלת תמיד היא, מי אחראי ליצירת מצב רע זה, ולעולם לא לדוגמה מי נמצא במצב המתאים ביותר לתקן אותו. הוא מציין. העיקרון בדבר יכולת התיקון קובע אחריות מתקנת על פי היכולת לתקן את המצב, תוך התעלמות משאלת הגרימה הסיבתית או האשמה הערכית. למשל, כאשר סוכני שבק אחראים סיבתית לפגיעה בחשודים, ממשלת ישראל נדרשת לקבל אחריות לקורבנות הפגיעה, לתמוך בהם ולוודא שהחוקרים יימנעו ממעשים דומים בעתיד. מילר מציע גם עיקרון של אחריות קהילתנית במובן הרחב. כאשר אנשים קשורים אחד לשני בקשרים מסוג זה, אלה שנובעים מפעילויות ומחויבויות משותפות, זהויות משותפות, היסטוריות משותפות, או מקורות אחרים דומים, גם הם באופן מוצדק רואים את עצמם כבעלי אחריות מיוחדת אחד כלפי השני. בצד האחריות לרווחתם של חברי הקהילה, יש גם אחריות דמוקרטית למעשיהם. לכן, לכולנו, לכל האזרחים הישראלים יש אחריות קהילתית על הקורא בחדרי החקירות של השבק. כאשר ראש ממשלת ישראל מורה לכוחות הביטחון לפעול בשמנו, ולטענתו גם לטובתנו, אנו נושאים באחריות קהילתית למעשה עוול בו הם נוקטים בשמנו. בחברה דמוקרטית, בה פרטים נושאים אחריות ערכית ומחויבות לערכים דמוקרטיים, לכל פרט בחברה יש אחריות ומחויבות לתקן את מעשה חברתו. למרות שבאופן כללי אנו נמנעים מקבלת אחריות אישית לכיבוש ולעוולות הנעשות בשמנו, כולנו אחראים לאופן בו ממשלת ישראל באופן מתמיד וקוהרנטי פועלת באופן לא ראוי, לאופן בו חיילי צה"ל, שוטרים וסוכני שב"כ פועלים וגורמים לסבל רב. גם לנו אחריות על כל הקורה בחדר החקירות של השב"כ.